כפל מספרים שלמים. אז איך נפתור את התרגיל 13 כפול 14? השיטה הכי טובה לפתור תרגיל כזה, זה לפתור את זה בעזרת כפל במאונח. 13 כפול 14. נרשום את זה ככה, אחד מעל השני, כאשר האחדות מעל האחדות, העשרות מעל העשרות וכך הלאה. עכשיו, בניגוד לחיבור, מה שעשינו בחיבור ארוך, היינו מחברים כל ספרה במקום שלה עם הספרה במקום שלה במספר השני. 3 ועוד 4, 1 ועוד 1. פה אנחנו צריכים להסתכל על המספר התחתון, ולהתחיל ספרה לעבור על כל הספרות של המספר התחתון, ועבור כל ספרה נצטרך להכפיל אותה בכל הספרות שבמספר העליון. אז בואו נדגים. נתחיל בספרה הראשונה במספר התחתון, 4. עכשיו אני צריך לקחת את ה-4 הזה ולהכפיל אותו בכל הספרות שיש למעלה. אז 4 כפול 3 זה 12. עכשיו כמו שראינו בחיבור, אני לא ארשום את כל ה-12, אני ארשום רק את ה-2, ואת ה-1 הזה אני אזכור למעלה. פה. אוקיי, עכשיו את ה-4 הכפלתי ב-3, צריך להכפיל גם את ה-4 ב-1, כי צריך להכפיל את ה-4 בכל הספרות. אז 4 כפול 1 זה 4, אבל לא נרשום 4 כי יש לנו פה ועוד 1. אז 4 ועוד 1 זה 5. אוקיי, סיימנו להכפיל את 4 בכל הספרות שלמעלה. נעבור לספרה הבאה, 1. עכשיו, חוק שחשוב לזכור בכפל במאונח זה שכשעוברים ספרה, תמיד צריך להתחיל ספרה אחת שמאלה. אני לא אמשיך פה באותו מקום, מתחת ל-2. אני אמלא פה את המקום הזה ב-0, סתם משהו שיתפוס לי את המקום, ואני אתחיל במקום אחד שמאלה. כי כל פעם שמתקדמים פה ספרה, גם פה צריך להתקדם ספרה. אוקיי, אז נתחיל עם ה-1. 1 כפול 3. 3. 1 כפול 1. חשוב גם לא לשכוח למחוק את מה שכבר השתמשנו בו. 1 כפול 1 זה 1. אוקיי, סיימנו עם כל הספרות שיש לנו במספר התחתון. מה עכשיו צריך לעשות? לחבר, כמו שלמדנו. 2 ועוד 0 זה 2, 5 ועוד 3 זה 8, כלום ועוד 1 זה 1. התשובה זה 182. זה היה כפל במאונח. נרחיב עליו בהמשך.